מקרה מובהק ומאוד חשוב שהציבור בכלל לא מכיר, לא יודע ומקבל לידע מוטעה ממי שלא מבין מה זה קצין משטרה בכיר, איך קצין משטרה בכיר מקבל תפקיד. עד דרגת ניצב, המפקד שלו קובע, ומי שלא טוב לו, יש לו אחת משתי האפשרות. אחת, להתפטר, והשנייה, לצאת לפנסיה, אם הוא בגיל המתאים. במקרה שלנו, אלעזר כהנה הוא בן 56, הוא יכול לקחת חופשה עד גיל 57, שזה הגיל שיוצאים לפנסיה, יש לו 28 שנות שירות במשטרה, שזה מספיק, צריך מעד 20. כל קצין משטרה, בתחום המבצעי, הקדנציה שלו, היא שנתיים עם אפשרות הערכה לשלוש שנים. קצין במטה עד רמת מפקד, כולל מפקד, זה שלוש שנים עם אפשרות הערכה לארבע שנים. וזה מעוגן הכל בחוקים ובנהלים. כהנה סיים שלוש שנים והוזמן בשני רעיונות אגב אצל המפקד, ודנו בעתיד שלו. המפקד קבע, וזה התקיים על זה דיון והיה הצבעה, אחד שהוא מקודם בתפקיד של ראש חטיבת התביעות. היום הוא יועמ"ש של יחידה של כ-80 איש, זה יחידת הייעוץ המשפטי, והוא מתוכנן לקבל יחידה של 750 איש עם תקן 900, דיינו מעל פי 10 יותר גדולה עם פריסה ארצית. זאת אומרת, הוא קיבל תפקיד בדיוק למקצוע שלו, מכובד פי 10. אז למה הוא רץ ליועמ"שית? מיד אני אגיע לזה. קודם כל, כבר הבנתי שהוא לא הודח. דבר שני, הוא לא שומר סף. יש שומר סף במשרד לביטחון פנים, וזה מישהו אחר לגמרי. יש יועמ"ש של המשרד לביטחון פנים, קוראים לו אגב עורך דין אריאל סיזן, שהוא נבחר בוועדת מכרזים, כמו כל היועמ"שים במשרדי הממשלה, והוא השומר סף במשרד לביטחון פנים. במשטרה הוא לא שומר סף. למשטרה עצמה היא שומר סף של מדינת ישראל, ויש לה מנגנוני שמירת סף רבים מאוד, ואני אמנה אותם בקצרה, הכנסת והרצותיה, בתי המשפט, מבקר המדינה, נציב קבילות שוטרים וסוהרים, נציב הקבילות על יצגי המדינה בערכאות, שגם מפקח על התביעות במשטרה, ויש לה שני מנגנונים שנבנו במיוחד כדי להיות מה שנקרא שמירת סף על המשטרה. אחד זה מחש, שהיא יחידה עצמאית לגמרי, ויש מחלקת משמעת שמטפלת בעבירות משמעת ועבירות פליליות עד שנת מאסר. זאת אומרת, יש לנו את כל המנגנונים, זה לא יועמ"שית. החוק קבע מה עם המנגנונים, זה לא יועמ"שית. אין לה שום סעיף בשום חוק ותקנה שנוגעת למשטרה, שנותן ליועמ"שית איזשהו... אבל הוא התבלבל, פנה אליה, במקום לקבל את התפקיד, או להתפטר או לצאת לפנסיה. זה דבר חמור ביותר שפוגע בסדרי המשמעת של המשטרה. באופן כמור ביותר. זה רק מראה על ציפוף השורות, על החונטה, איך היועמ"שים כולם באותו ראש, הוא בכלל עוקף את המפכ"ל, עוקף את שר לביטחון פנים, ורץ ישר ליועמ"שית. נכון, עכשיו היא הוציאה מכתב שגוי לחלוטין, היא קובעת בו שהוא שומר סף או לא שומר סף, ושזה נעשה בניגוד לרצונו. אין דבר כזה בניגוד לרצונו. כל המינויים במשטרה הם על החלטת מפקד. מי שלא טוב לו, שיעבוד במשרד אזרחי או פרטי. ככה זה גוף מקצועי, פיקודי, כמו צהל, בדיוק ככה משטרה. אין אופציה אחרת שמישהו מבחוץ יקבע את התפקיד שלו. דבר שני, הוא לא יכול לפנות למישהו חיצוני שיתערב בהחלטות הפיקוד והשר. כתוב בחוק במפורש שהמינויים של קצינים בכירים, והוא קצין בכיר, הם בבלעדיות של הסמכות של המפכ"ל ושל השר, ואין להתערב בהם. ככה כתוב בחוק. מה היא דוחפת את האף שלה בנושא הזה? טוב, רוצה נכון, לסכל רגע. כל מינוי כמעט. ואז הוא השיב לה בצורה מאוד גורה שהוא לא מסכים שהיא תתערב, זה לא סמכות שלה להתערב, אין לה שום מקום. לא רק שהוא לא שומר סף, הוא היה מחריב סף. מה זה מחריב סף? וכאן אנחנו מגיעים לתפקידים שהיו לו. מה זה התפקידי יועמ"ש במשטרה? הוא צריך לתמוך, כמו כל קצין מטה, בעבודת השטח, ולדאוג שתבוצע בהתאם לחוק. ואחד התפקידים הכי חשובים שלו היה לפקח על העבודה הכי רגישה במשטרה, שנקראת האזנות סתר. והזנות סתר מוגדר שהמשטרה מדווחת אחת לחודש ליועץ המשפטי לממשלה. בזמנו מררי, כן. במשך כל השנים. כבר שהוא היה המשנה ליועץ המשפטי בעצור הקודם, הוא היה מדי חודש אישית או מישהו מטעמו מתייצב בפני ויסמונסקי ויושבים ומספרים להם על כל הצווים שהמשטרה הוציאה ובודקים
קצת. זאת אומרת, לא היה דבר כזה שהוא לא ידע. הוא היה בפנים ואישר את כל הצווים הלא חוקיים שמשטרת ישראל עשתה. לא רק זה, הוא היה יועץ יחד עם עוד קליינט אחד שבמקרה סיים את תפקידו של שום, שנקרא תנת דלם, שהיה אמור לפקח עליו. אז שני התאים ניצבים שיקרו גם לכנסת וגם למדינת ישראל. למה? כי ועדת מררי הביאה נתון מדהים שהיו סך הכל 4 פעולות של רוגלה על ידי פגסוס, 4. 4, בדיון... תקלות הם קראו לזה, כן. כן, תקלות. הדיון בכנסת שבו אני הייתי, הוא נלחץ והודע פעם ראשונה בקולו, שעד אותו יום הם שיקרו, והמספר הנכון של הפעלות הפגסוס הוא 1,800. לא 4, 1,800. 1,800 זה רק חלק מהאמת. ומה האמת כולה? האמת כולה היא במסמכים שיש בידי בחתימת ידו, שהוא כתב, שהמשטרה עבדה בתחום הרוגלות, לא לפי חוק האזנות סתר, כמו שוועדת מררי כתבה והיועמ"ש כתב, אלא לפי חוק נתוני תקשורת. לפי חוק נתוני תקשורת, אז המספר הוא אחר לגמרי, הוא לא 1,800, הוא 130,000. זאת אומרת, הוא שיקר לעם ישראל פעמיים. אז אנחנו מדברים על מישהו שבמקום שהיה שובר סף, הוא היה צין משטרה בכיר שידע שתחתיו נעשים מעשים לא ראויים בכמויות עצומות, עצומות, גם בתחום הרוגלות וגם בתחום של החקירות, ואני חוזר פה לסיפור של תלם, שהיה מפקד יחידה, והוא לא היחידי, היה צוות שלם שם, של קציני משטרה שעשו את כל העבירות שכתובות בספר החוקים, בחקירות, ובמקרה של תלם, אתה אוהב לספר את הסיפור איך הוא נכנס למקלחת, כדי להפוך את עד המדינה... מיקי גנור, בתיק הצוללות. מיקי גנור לעד מדינה, כן. וגם נכנס למקלחת וגם ניסה להפוך אותו לעד מדינה. נכון, שזה אחת העבירות אולי הכי קטנות בסל העבירות שהוא עשה. כל הקצינים הבכירים האלה היו צריכים להגיע בטור למחש ולהחקר בתור חשודים. בואו לא נשלה את עצמנו, אבי. אנחנו יודעים מי זו מחש. עוד חברת בת, נקרא לזה, של הפרקליטות, שלא מתעסקת בקצינים הבכירים ובעבירות הכי חמורות. מדינת ישראל זקוקה למשטרה ישרה, נקייה, עובדת על פי חוק, רק על פי חוק. החוק לא צריך פירוש של היועמ"שית. זה לא פלא שהקליקה הזאת, כהנה וכמובן גם את היועמ"שית וכל בחירי הפרקליטות רוצים לקבור את ועדת פגסוס, כי היא תגיע לשמות האלה. הקליקה הזאת כמובן דואגת לחסות את התחת של עצמה כדי שלא יחקרו את המעשים שלהם, אבל לא יעזור, האמת בוקעת לבד. המסמכים יוצאים לבד, המסמכים נמצאים, הם לא יוכלו להסתיר אותם, הם לא יוכלו להסתתר מאחרי החתימה שלהם. לא יעזור להם, האמת יצא לאור והרכבת עזבה את התחנה.